לגדול בידיים טובות. מה זה? לאן בונלמה? לא יודעת. אולי היא הלכה... מוכנים! מוכנים? מוכנים למה? הלכתי לחדר השני להחליף בגדים! מוכנים? כן! אני לא שומעת! כן! אני לא שומעת! נו, בוא מספיק למתוח אותנו, בואי כבר. מה, אני באמת לא שומעת! טוב, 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 אני בא, אני בא! זה מאוד יפה, כלומר, כמו מקודם. זה לא יותר מדי. מאוד מקורי. כן, זה לא טיפה מן הקרניים. זה מדויק. באמת? אני קצת מרגישה שזה לא אני, שאולי זה קצת... אולי זה כי יצאתי מאזור הנוחות שלי, אני לא יודעת. זה לא... יותר מדי רגל, יותר מדי נעל. לא... זה לא פלאפי. רוצים להישאר בבית הקסום שלי ולראות עוד פרקים של מיכל הקטנה והמפלצות? אז לחצו כאן. רוצים להירשם לערוץ? אז לחצו כאן. קדימה, תלחצו. למה אתם מחכים?